שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי. היום אני חוזרת אליכן אחרי שבוע פלוס של מחלה, מחלה מספר 2 שלי לשנה הזו. אני חושבת שיש משהו פשוט באוויר, כולם חולים וגם אני תפסתי מחלה פעם שנייה, אז אני עוד לא 100%, אני חושבת שאני באיזה 98, אבל לא נורא, זה יעבור, עדיין אפשר קצת לשמוע עליי. בכל מקרה, היום אני כאן בשביל להראות לכן ולהדגים לכן סוג של רושם ראשוני עם הדגמה למייקאפ החדש של Smashbox, שנקרא Smashbox Camera Ready BB Water SPF 30. זה בעצם מייקאפ לכל דבר. הוא נקרא BB Water כי הוא על בסיס מים, הוא מאוד נוזלי. אני יכולה ככה להקריא לכם מה אומרים בחברה. קרם ביבי במרקם מימי ליצירת אור מושלם ולטשטוש פגמים, מתמזג עם האור, מעניק לחות ומגן על האור באמצעות ה-SPF 30, נטול שומן ואלכוהול, דמי מט ומגיע ב8 גוונים. עכשיו, לי יש לי כאן שני גוונים שנשלחו אליי, אחד מהם זה Light Fair והשני זה Light Medium. עכשיו, אני כרגע עם שיזוף מלאכותי ולכן אני כן צריכה לערבב לעצמי את שני הגוונים האלה, לפחות בפעם הראשונה שניסיתי, זה מה שעשיתי. אז כבר הנחתי אותו פעם אחת ככה בבית, לא יותר מדי, ככה רק בשביל להרגיש באמת את החומר. והיום אני הולכת ככה לנסות להעמיק יותר את האפליקציה שלי. אני הולכת לשים את זה ביחד עם מברשת וגם ביחד עם הביוטי בלנדר. אני רוצה לראות ככה מה עובד יותר טוב. עכשיו בחברה ממליצים להשתמש באצבעות בשביל לשים את המייקאפ הזה. אני פחות אוהבת להניח מייקאפ עם אצבעות, לא משנה. לא יעזור, אני פשוט פחות אוהבת את זה, אז אני כן אשתמש במברשת או בספוגית. אני יכולה להבין את העניין של האצבעות, כי האצבעות שלנו כמובן לא סופגות חומר לתוך האצבעות, אז אתם פשוט תקבלו יותר את החומר, פשוט יישב לכן יותר על הפנים ופחות יספק לכן במברשת או בספוגית. בכל מקרה, אני כן הולכת להשתמש במברשת וספוגית, אז אני הולכת לערבב את שני הגוונים האלה בגלל השיזוף המלאכותי שיש לי כרגע. כן, אז בואו נתחיל. אני כן הולכת לשים קרם לחות על הפנים שלי לפני המייקאפ הזה, אז אני משתמשת בקרם לחות שלי של לוקסיטן, שבוודאי ראיתן בסרטון שלי של שגרת הטיפוח, זה הקרם שאני משתמשת בו. עכשיו, האור שלי קצת יבש כרגע, וזה כמובן גם בגלל מזג האוויר, וגם בגלל שאני כל הזמן פשוט מקלחת את האף, אז כמובן שיש לי פלייקים יבשים באזור הזה של האף, אני אשמח לראות איך ה-BB Water הולך להתמודד עם זה. האם הוא הולך להתיישב לי על האזורים המאוד יבשים של הפנים. עכשיו, בגלל שהאור שלי קצת יבש באמת, אז אני עשיתי פילינג לפני שהתחלתי לצלם, עשיתי פילינג לפנים, ככה קצת להוריד את האזורים הבאמת יבשים שיש לי על הפנים, ולאחר מכן, כמו שאמרתי, מורחים קרם לחות, כדי שבאמת כמה שפחות יראו את האזורים האלה. אז על המייקאפ כתוב שצריך כמובן לשקשק אותו טוב טוב, כדי לערבב את הפיגמנט עם המים, אז זה מה שאני עושה, אנחנו נערבב את זה. והמייקאפ עצמו מגיע עם טפטפת, כזו כמו של סרומים וכמו של תרופות למיניהם, ובעצם שואבים חומר ומוציאים. בחברה אומרים ששתי טיפות מספיקות לכל הפנים, אני פחות מסכימה עם זה, אני חושבת שאני אצטרך קצת יותר. אז הנה אני מוציאה את הגוון השני, הכהה יותר. אתן יכולות לראות בעצם את איך הוא יוצא, הוא מאוד מאוד נוזלי, הוא אכן watery, אני מערבבת לי עם האצבע, וטוב, נשים כבר ככה. אני לוקחת את מברשת 104 באפר של זואיבה, ונתחיל למרוח אותו. כשאני מנסה מייקאפ, אני מנסה אותו גם מתחת לעיניים, כי אני כן רוצה לראות איך הוא מתיישב באזור הזה, כי לא כולן גם משתמשות בקונסילר. קונסילר כמובן זה לא חובה, זה הכל עניין של האם אתן צריכות אותו. אני כבר יכולה להגיד שמאוד קל לטשטש אותו, הוא באמת מטשטש ממש טוב, ממש קל, לא מחליק כזה טוב, מחליק ממש טוב על האור. ובצד השני אני הולכת להשתמש בביוטי בלנדר. אז ככה נראית שכבה אחת של הביבי ווטר, הצד הזה כמובן עם מברשת והצד הזה עם הביוטי בלנדר. אני חושבת שעם מברשת האפליקציה יותר טובה, היא יותר
יותר אחידה וחלקה ויותר יש אחידות בכיסוי, וכאן אני חושבת שהביוטי בלנדר כן לוקחת אליה לא מעט חומר, וזה פשוט פעם ראשונה שהביוטי בלנדר לא מורחת את המייקאפ יפה יותר ממברשת, כן. אז אני מחזיקה כאן מראה שהיא מגדילה פי 7, ואני אסתכל על הנקבוביות שלי. אז סך הכל על הנקבוביות המייקאפ יושב ממש יפה, אבל אני כן רואה שעל האף שלי, באזור האף, שכן עדיין יש לי את הפלייקים היבשים האלה, למרות שעשיתי פילינג ולמרות ששמתי קרם לחוט שהוא באמת אינטנסיבי, עדיין הוא מדגיש את הפלייקים היבשים שיש לי על האף, וקצת באזור הסנטר. כמובן שהוא לא מכסה פצעים וכדומה, כי הוא לא נועד לזה, הוא באמת מייקאפ שהוא כליל עד בינוני. אנחנו עכשיו נמרח את השכבה השנייה. בחברה אומרים שהמייקאפ הזה מכיל בתוכו כבר פריימר, ולא צריך להשתמש בעצם בפריימר בנוסף, אבל הם כן ממליצים להשתמש בפריים ווטר עם הביבי ווטר שלהם. אני חושבת שאין ספק שלהשתמש בפריימר שמחליק נקבוביות, הוא אף פעם לא מזיק, כאילו כמעט ולא מזיק אף פעם, אז זה כן משהו שאפשר לעשות. אני כמובן את הניסוי שלי עושה ללא פריימר בכלל. אני חושבת שאני כבר אעשה הכל עם המברשת, כי הביוטי בלנדר הוכיחה שהיא לא טובה למייקאפ הזה. וזה בעצם שתי שכבות של המייקאפ. אני חושבת שהוא מדגיש לי את האזורים היבשים. הוא מתיישב על האזורים היבשים ומדגיש אותם. מעבר לזה, הוא מאוד יפה, מעבר לאזור הזה של האף, שאני לא יודעת אם אתם תוכלו כל כך לראות את זה, אבל מעבר לאזור הזה, שהוא מדגיש לי באמת את האזורים היבשים, מעבר לזה הוא יושב מאוד מאוד יפה על האור שלי. אני חושבת שהוא באמת, הוא כליל. קודם כל, כליל, אין ספק שעניין ה-water הוא מורגש פה, הוא מאוד מאוד כליל, אני באמת לא מרגישה שיש לי משהו על הפנים. גם באותו יום שניסיתי אותו פעם ראשונה, הרגשתי שאין לי כלום על הפנים, והתחלתי לגרד את הפנים, ובדרך כלל אני מאוד מודעת לזה שאני מאופרת, ופשוט לא הייתי מודעת לזה שיש עליי משהו. אז מהבחינה הזו, thumbs up. אז עכשיו אני הולכת להתאפר מעל המייקאפ הזה. חשוב בשביל לבדוק מייקאפ, לראות איך הוא מתיישב עם שאר המוצרים הנלווים שאתם משתמשות ברגיל ביום יום, זה הקונסילר, הברונזר, הסומק, כל המוצרים האלה חשוב לראות איך הם מתיישבים על הבסיס שלנו, בסופו של דבר זה בסיס. אז אני הולכת לעשות את שאר האיפור שלי ואני כבר חוזרת אליכן. אוקיי, אז חזרתי לכן עם איפור על כל הפנים, פידרתי את אזור הקונסילר, את הקונסילר שלי פידרתי, מעבר לזה לא פידרתי את הפנים, ואני חושבת שלא הייתי מגדירה אותו גימור דמי-מט, הייתי מגדירה אותו גימור טבעי, הוא באמת נראה מאוד טבעי על האור ומאוד נעים, באמת לא מרגישים אותו, הוא ממש חסר משקל על הפנים, ממש כמו מים, ומאוד היה לי קל וכיף לטשטש מוצרים מעל המייקאפ, ההצללה, הסומק, ההיילייטר, הכל התיישב מאוד מאוד יפה ונראה מעולה. אז בזמן שהתאפרתי ככה, אמרתי לעצמי, המייקאפ הזה מזכיר לי, הביבי וואטר מזכיר לי מייקאפ אחר שניסיתי לאחרונה, וזה בדיוק אותו המייקאפ, כן, זה הביבי וואטר של סמשבוקס, הוא בדיוק כמו הוואטר וייט של מק שגם יצא לאחרונה. אני חייבת להגיד החברות האלה הן באותה בעלות, וזה פשוט אותו המוצר, אחד לאחד. בדקתי את רשימת המרכיבים, וזה אחד לאחד. אז כן, המק עולה 199 שקלים, והסמשבוקס ביבי וואטר עולה 159 שקלים. במק יש קצת יותר גוונים כמובן, והם מחולקים ל-NC ו-NW, ובסמשבוקס יש 8 גוונים, אז כמובן שזה לשיקולכן. מבחינת האריזה, אני מעדיפה את האריזה של מק, הטפטפת הרבה יותר נוחה, הטפטפת הזו, לא יודעת, היא כאילו נתקעת כזה בכניסה, יש פה איזה שסטום כזה, ופשוט האפליקטור עצמו, הטפטפת עצמה פשוט פחות נוחה לטעמי, של מק יותר מוצלחת, זה גומי כזה, פשוט יותר נוח. אז כמובן שזה לשיקולכן מבחינת מחיר וגוונים כמובן, אבל זה בדיוק אותו המוצר, בדיוק אותו המוצר. בגדול אני מרגישה שהוא כן מדגיש לי את האזורים היבשים, אבל עדיין, כאילו אני לא כל כך כזה נתפסת על זה, בגלל שבאמת האור שלי עדיין אור חולה, והוא לא ממש החלים, והוא מאוד יבש כרגע. יכול להיות שהייתי צריכה להשתמש בפריימר שהוא מעניק יותר לחוט, אבל סך הכל, מעבר לאזור הזה של האף, איפה שבאמת יש לי את האזורים היבשים, סך הכל הוא יושב ממש יפה על האור שלי, ו
באמת לא מורגש, אז שפו על זה הוא באמת ממש טוב. אז אם אתן מחפשות מייקאפ שהוא כליל, שהוא יומיומי, אם אתן מאוד אוהבות את ה-Face and Body של מק למשל, אז זה מייקאפ שבאמת הוא פחות או יותר באותה קטגוריה, מייקאפ שהוא כליל, יומיומי, נעים על האור, באמת שלא מרגישים אותו. אני יכולה להבין למה מק קראו לזה water weight, כאילו שהוא weightless כזה. אני באופן אישי מרגישה שאני לא צריכה לפדר אותו, כי אני כן אוהבת את המראה הקצת מבריק הזה, אז מבחינתי זה ממש גימור שאני אוהבת, שכמו שאמרתי, בחברה מגדירים אותו דמי מט, אני לטעמי הוא גימור טבעי, תגידו לי מה אתן חושבות בתגובות, אם זה נראה לכן דמי מט או טבעי, כמו שאני חושבת. אז לסיכום, אני יכולה להגיד שזה אחלה מייקאפ למי שמחפשת מייקאפ שהוא כליל עד בינוני, שיכולה לשים אותו ביום יום להשתמש בו, הוא נהדר לדעתי ליום יום, לא הייתי משתמשת בו לאיפורי ערב וכאלה, אבל הוא באמת מאוד מאוד נעים על האור ולא מרגישים אותו, שזה ממש ממש טוב לדעתי, באמת לשימוש יומיומי, לא להרגיש פשוט את המייקאפ על הפנים, זה משהו שהוא פחות כיף. אז אני נותנת לו 4 ליקוויד ליפסטיקים, כן. אז זהו, זו ההדגמה, הסקירה שלי על הבי-בי ווטר של סמשבוקס. אם אהבתן את הסגנון הזה, את הסרטון הזה, עשו לו לייק, ותרשמו לי למטה בתגובות אם יש לכן מוצרים ספציפיים שאתן רוצות שאני אעשה אליהן סרטון בסגנון הזה, כן. אז אתן יכולות וסופר מוזמנות להירשם לערוץ ולעקוב אחריי בכל הפלטפורמות החברתיות שאני נמצאת בהן, בכולן אני יאנה פרוביז, בפייסבוק אני יאנה פרוביז מייקאפ, וזהו, עד הפעם הבאה, אני אוהבת אתכן מלא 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 מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!